מה שאתה שואל זה דברים שאני מאוד מאוד התעסקתי בהם. וזה גם קשור בשאלה מה ההבדל בין הקיבוץ הישראלי וכל הקבוצות השיתופיות בישראל ובין קבוצות שיתופיות בחוץ לארץ. בשבילי דוגמה טובה של קבוצה שיתופית מודרנית שהתחילה רק ב-1980 אני חושב, אם אני לא טועה, זה נידרקאופונגן בגרמניה. נידרקאופונגן זה מקום, וזה קומונה נידרקאופונגן. התרשמתי כי מצאתי שם את ההבדל חשוב בין מה שהם עושים ומה שהמסורת הקיבוצית הציונית. הם החליטו הם התאחדות של אנשים ריבוניים שיתופיים שגם צריכים לחשוב מה יהיה אם אנחנו לא נרצה להיות שיתופיים, אם נשנה את דעתנו או אם אחד מאיתנו ישנה את דעתו והוא לא ירצה להיות שיתופי. והם מבטיחים שמלוא הזכויות שהוא צבר בעבודה שלו במשך כל השנים הוא יוצא ממנה ברגע שהוא לא רוצה להיות שותף. תנאי החיים שלו בדיוק כמו תנאי החיים של האחרים שנשארים באותו רגע, ברגע הפרידה. כן? אפשר לחשב את זה, קשה לחשב, כל דבר בכלכלה קשה לחשב, כן? בכלכלה קפיטליסטית אתה לא יודע איך לחשב את הערך של מניה של, כן? אבל מנחשים ועושים ומשחקים עם זה עד הסוף. אז זה גם ככה. בקיבוץ, בגלל המסורת הציונית, הגישה מההתחלה, מלפני 70 שנה, הייתה אחרת לגמרי. הייתה, אנחנו מקריבים את עצמנו למען האידאל של הקמת בית לעם היהודי. עכשיו אנחנו אנשים טובים, כי אנחנו עושים את הדבר הגדול הזה. אולי פעם נהיה רעים ולא נרצה כבר לעשות את זה. אנחנו עכשיו צריכים להעניש את האיש הרע שיהיה בעתיד. כן? שזה אנחנו עצמנו, אבל לא חשוב. ולכן קבעו, התנועה הקיבוצית כולה, עם הסתדרות העובדים, כולם היו שייכים להסתדרות העובדים בארץ ישראל. הסתדרות העובדים העבריים בארץ ישראל. הרכוש של הקיבוצים בנו אגודה, הקימו אגודה שנקראת ניר שיתופית, שם הפורמלי של האגודה. כל הרכוש שייך לניר שיתופית. אתה עוזב, אתה מקבל פיצויי פיטורים. לא כמו שותף שפירק את השותפות, אלא כמו פועל קטן, כן? או עבד אם אתה רוצה, בתוך המפעל הגדול הזה. כלומר, אנשים לא חשבו מה שאני אומר עכשיו, אבל בלא מודע
זה עבד אצלם ככה. אני עכשיו מקריב את עצמי לדבר גדול מאוד. הדבר הזה שייך לתנועה השיתופית הציונית, כן? ניר שיתופית זה מוסד של התנועה השיתופית, הציונית, כן? ואני תורם להם. לא יישאר לי כלום, אני הכל בשבילם, כן? ואם אני אהיה פתאום איש רע ויעזוב אותם, לא מגיע לי כלום. אין היום ניר שיתופית, אבל המסורת נמשכה בלי להרגיש. יש יסודות בתקנות של הקיבוצים, של כל התנועה הקיבוצית, שהם נמשכו מהמסורת הזאת. יש תקנות של, איך קוראים לזה? פיצויי עזיבה? אם אני עוזב, אז התנועה הקיבוצית כולה עשתה תקנות משותפות. קבעו למשך 5 שנים של שכר עבודה, כך וכך אחוז, זהו, אתה מקבל. לפעמים זה כדאי לעזוב, כי אם הקיבוץ הוא מבחינה כלכלית בצרות צורות ובחובות, אז לא מתייחסים אליך, שאתה עוזב, לא מתייחסים אליך כשותף שעוזב יחד עם החובות. לא. מתייחסים אליך בדיוק כמו פועל שמפטרים אותו, מכבדים אותו, אפילו שבית חרושת מפסיד, צריך לשלם לו פיצויי פיטורין. כן? אז במקרים האלה שהקיבוץ, זה טוב. במקרים אחרים אני יוצא מהקיבוץ עם סיכויים פחות להסתדר מאשר אלה שנשארו בקיבוץ. אבל הבסיס הוא שאנחנו לא שותפים. אנחנו שותפים רק כל זמן שאנחנו עושים את הדבר הגדול הזה. עבדתי, הכנסתי המון בעבודה שלי. ערך לקיבוץ הזה, יש לי חלק בבית הזה, יש לי חלק בבתי הילדים פה, יש לי חלק בכבישים וברחובות בכל מה שיש פה. לא חושבים ככה. זה של מישהו אחר. אתה היית, אחרי שעזבת, אתה כבר לא נחשב שהיית שותף. אתה היית פועל קטן, תקבל פיצויים. שלום.